Ah, también el trabajo. תחזיק דוד, תחזיק דוד.
jetzt da machst du die Sekte feiern? זה לא נשרף לגמרי, זה לא נשרף לגמרי. זה נשרף משטרה. עד הסוף. זה בסוף, מזלכן מהרוב את הלילה. תשאר לי יותר מנוחה, בסדר? תשאר לי עוד מעט, אני קצת לחוץ עכשיו. בסדר, בלי נדר. תפסיק שמה. אל תיכנס, נו. תן לי רישה קטן אחד. תן את זה למישהו עם ירמולקה. תגיד לו שיפתח, שיפתח. הוא יודע טוב, תן לו, סמוך עליו. תפסיק, יופי. כואב לו זה. אני יודע, אני... תגיד לו שישב, שלא יעמוד. בובי, יש לך עוד? זהו, נגמר? יש. אין לי את עבודה. תשב, שב, שב. תשב יותר, תשב, תשב, תתכופף. אתה טוב. לא, שירו את הפנים גם. הלאה. הוא יש את הדגל, את הדגל. צמוד לזה. האש חזק, חזקה עכשיו. חבק קצת מהאש, שלא יהיה חזק, שיתקרבו. לא ראית. עוד דקה, נסתובב פה עם הדגל. עד הרחיק. לא.